33,600. בתוכנית בדיוק. וואי, איך רואים את הרעידות. ואנחנו... של 7,000, לא? מה אתה אומר? עמוק באדמה. עמוק באדמה. עמוק בהזמנה. היי! היי היי. מה קורה? טוב, מה? לפחות תחייכי קצת, משהו. למה אתה מצלם? עוד מי? אין בעיה. I'm home. הום. יופי. למה? מילה, למה? טוב. אורי, זה נראה לך הגיוני? אתה מה? תהיה דורק, תלך מפה. תחזור את הנשיקה רק. אם הוא יחזור עוד מעט. אורית, חיוך? לך כבר לאכול? איזה חיוך יפה. נורא לא, יותר חודתי חי כזה. איטליה, איטליה. תפר. אנחנו צריכים לשלוח את הצוות לאיטליה, להראות להם מי אנחנו, כי חלק לא היו פה. כן. אז לשחק אותה עובדים? כן. אבל תכף הוא הולך לעבוד. רגע, אתה יודעת, קוראים לו? לא, הוא לא רוצה לזכות. זה משהו בסטייל הזה. קאט. טלפון, שימי גם אוזניה אם את רוצה. הלו, כן. כן, אין שום בעיה. לא מוכן. לא. תרבלק, אני יודע איפה אתה גר. לא. תשלח את ההזמנה כבר. אתה רוצה... ביי. אני יכולה לבדוק את זה. אלי, אני אחזור אליך עוד רגע. ענבל, ECI זה פה קרוב. תכניסי את ההזמנה עכשיו, לפני שאנחנו באים אליכם. יאללה, ביי. תודה. לא. הוא יחזור אליכם עוד מעט. הלו. אוקיי. לא. מה השם? לא. בסדר, הוא יחזור כן. עוד כמה דקות. יש לי שניים. הוא בשיחה כרגע. ביי. אוקיי, אני רושם. לא מסוגל. ההזמנה כל כך קטנה. כן. לא, הוא בשיחה כרגע, הוא עסוק. איך אפשר לעזור לך? הלו, מוטי, אני יודע איפה אתה גר. זה לא משנה, אני רוצה את ההזמנה, ביי. אלי, אני חוזרת אליך תכף. אני מ-ECI על הקו. ענבל, אנחנו יודעים איפה אתם יושבים. את לא רוצה שאנחנו נשרוף לכם את הבניין, נכון? תכניסו את ההזמנות, ביי. כן, אין שום בעיה. לא. לא, תכניס את ההזמנה פשוט. שנייה, אדוני, נהיה לי חם. כן, איך אפשר לעזור? כן. הלו? חבל על הזמן מה אני עושה להם, חבל להם על הזמן. לא. מה קורה? הכל טוב. פוק איזה חיוך ככה למצלמה. מה זה רנו? זה יהיה לכנס. כן, למה לא? מה העניינים טובה? עם המצלמה לפה. אני לא אהיה בסוף שבוע, אז אין לכם מה לצלם אותי בבקשה. זה לא לסוף שבוע. לא סוף שבוע בכלל, לא קשור. אז הנה, בבקשה, תצלם את הסלט. אנחנו מצלמים. אוכלת כל יום. אנחנו עושים סרטון הכנה לאיטלקים. שלום. אוקיי, משה קצת חכה רגע. רגע, אני רוצה לעשות... נכנסים עם מצלמה. רון, לא, להפך, היה כזה... עזבי, היה כולם. יהיה כמה צנות. זה היו מצלמים לפוסי. בדרך. כן. אלגו, האיטלקים לא יאהבו את זה. מה עכשיו? רגע, שנייה, אז רגע, תקשר אליי. מה תקשר? תרים את הטלפון, תעשה כאילו אתה מדבר. כן. כן, אבל איפה ההזמנה שלי? אמרתי לך, תביא את ההזמנה כבר. בוא'נה, אני אצלכם ביום שני עם אהרוני, דיר בלק, משהו כזה אגרסיבי כזה. אני לא בן אדם אגרסיבי. תתחיל מרינה. לא בן אדם אגרסיבי בתחת שלי. את זה, תראה, מה-28 לחודש, יש לזה בעיה? שמה לה את נירית. נירית, המערכת שלך פתוחה? למה משחררים אותנו מוקדם, כן. יופי, את יכולה להקליט שם איזה ספרה ככה, מכת שנראה? בכאילו. תעשי את זה. ואני, מה אני עושה פה? מה הקשר שלי? לא רואים אותך, אל תדאגי. טוב. תקליט שם 09. נו? מהר, אנחנו צריכים להראות את החובלת. למה? מה, מקלדת קצת. מקלדת, נו, מכת. מה את רואה שם? אני לא רואה. או, שלום. אני צריך אותך. טיננה, חיוך לי, פה זה חיוך? עצבנית. לא עצבני אף פעם. בוא, תגידו מה להגיד גם. עכשיו. תגיד לי, התחלת להסריט כמו ב... אני לא, יש לי בצלם.
תן איזה חיוך עצבני, משהו. תן לנו את המחירים כבר, נו, אוקיי. מתי? תביא לי את החלסטרה. אוקיי. תלוש. למה אתה מצלם? דווקא תמונה שלי גואלית שהיא... למה? את חייכת למצלמה? מה קרה? כל נפש, תראי אותה, אני מכירה את זה, זאת פעם למסיבה. עזבי. אל תעשו בושות, תראי. נו. עזבי. אורי! טינג! הלו! לא, תעשה לי טובה, אין לי כוח. מה אין לך כוח למה? אין לי כוח. מאוד ביי. כן? כן, זהו. רגע. מה יש לך כאילו? בואי תפשפשי קצת בניירת. תעשי כאילו את עכשיו עובדת את הניירת. מה שיש לך מתחת לידיים? למה? אתה מפסגל, תגיד. גברת חרפקו. לא. כן. עוד לא. אני לא... חיוך משהו. יש לך חיוך מקסים, נו. יש לנו עכשיו את גברת פלג. אני יודע. זה בסדר, אתה היית קודם כל עסוקה בטלפון והכל. ונראה. מה? עכשיו חוזרים לאוסי. אוסי, שלום. ברכה. מה קורה? יאללה. אני אצלם עכשיו את הקקטוסים. רון, למה אתה כזה? סרטון הצגה לאיטליה. שלום. מה העניינים? אנחנו מראים פה כאילו את ה... תצלם אותי. רגע, חכה, אל תצלם אותו עדיין. אנחנו רוצים אותך במיטב. אתם יודעים מה מצחיק? מה מצחיק? תמיד אתה והוא ביחד לאחרונה בקטעים. למה? תסגור, אני שונאת להצטלם, בבקשה די. טוב, יאללה, בסדר. נצלם כיסא ריק. תעשי עכשיו כאילו את עכשיו מפשפשת קצת בניירות והכל. קצת, ככה, מה שאת מסתכלת שם בהזמנה. יש שם את הדף של הספקט? דברים יצאו מהקשריים אחר כך? לא. יש שם דברים של הספקט והכל. מה, אתה רוצה פה אני אחפש? כן, בדיוק. נראה אותי לא, אני מחפשת משהו? כן, זהו, בדיוק. אבל אתם מורידים גם את זה מהעריכה, כי אני גם מדבר. לא, אבל תעשי שהשולחן יהיה נקי. כן. השולחן יהיה נקי, שלא יראו עליו בלגנים והכל. אז מה, אז איך אני מחפשת אם שולחן יהיה נקי? לא יודע, תסתכלי כאילו, תראי שאין שם כתמים. יש שם איזה משהו שחור כזה, תזיזי יש אותו. לו חיוך על הפנים. תזיזי את זה השחור שם. אני לא מצטלם, אני לא משתף פעולה. קארן, יש שם איזה כתם שחור, רק תזיזי אותו. שלא יראה את השולחן. פה. תודה. אני אצא פה את כולם. אנדרי, מה קורה? מה העניינים? שלום, איפה תראה, הנה קרלוס. תגיד שלום. שלום למצלמה. שלום. אני אצא את כולם בשולחן העגול. שלום, הבטחתי, אז באתי. בלגנים. אני אצא את כולם. יאללה. בוא, תתאפר. אל תברח. תשימי בור קודם, דקה. שלום לכולם. תראה. הולה, סניור. בוריס. זה מבט קשוח. יפה. רונן. תן איזה חיוך. לאן אתה לוקח את זה? לאן אתה לוקח את זה? למשחקים. מה קורה? מה זה? מה אתה מצלם אותי? אנחנו שולחים את זה למבט. מה המצב? וואלה, בסדר. מה להגיד למצלמה? תגיד לה, תעשה לה לשון. איפה כולם? הולה. מה אתה עושה? כרגע אנחנו עובדים על סרט הדמיה, איך אירו עובדים. איך אירו עובדים? ככה? כן, ככה. נראה לך. נו? כן, לינוי, כן, כבר קלטנו, זהו. לא, ברצינות. יאללה, להתפרע, בלגן, לזרוק דברים. מה נשאר מהגבוה? רגע, בוא ננסה. וואלה, אני לא רואה את זה, אלקטרי או לא? אלקטרי? לא. וואלה, זה חומר. בוריס, ככה. זה לא אלקטרי, זה קוק פרי. בואי תעשי קפה. יפה. בוא נע.
מה של דבר? מאיפה קנית? ככה זה יגיע לאיטליה גם? ככה זה מה שאתם רוצים להראות? שבאירו עובדים אנשים שהם ג'אן? תגיד לג'ורג' על הפנים. צוואר אחותך. יאללה, תרימו חבילות, אנחנו עכשיו נשים מוזיקה. יאללה, בלגנים, טרנסים, כן, להעביר מאחד לשני. רגע, ככה? כן. איפה? איפה קסי? איפה? איזה שורה! רגע, עכשיו דקה אחת מוזיקה, יש פה בוא בטח, בוא כאילו, יאללה. תראה רון, אנחנו מוכנים לשים מוזיקה אבל בלי להעליב ורק בתנאי שאתה לא תרקוד. אני לא רוקד, יש לו בעיה בברך. אני עם קרע בברך. כן? זה לא רק הברך, סליחה. הופה, תראה. באמת? מה אתה יודע? אני מצלם, נו. יאללה, רונן, בלגנים, גו. המוזיקה נגמרת. יאללה. יאללה. מה הולך פה? תקליט אותה? היי. לא, אני לא אמרתי כלום. המאורסת. היא מאורסת, היא לא תתפשט. וואי, מה זה היה? אביב, אתה חייב לי. אביב, אתה חייב לי בהרבה. ערב טוב צופים יקרים, ותודה שבחרתם לצפות במהדורות חדשות אירו ניוז. וכעת ערב טוב רן. ערב טוב רון. מה שלומך? בסדר גמור. אפשר להתחיל. אוקיי, כותרות המהדורה. מן הסתם, הנושא הראשי שלנו היום הוא נושא התקציב. ראש הממשלה, מנכ"ל החברה, יושב שופס, נפגש אחר הצהריים עם שר האוצר, סמנכ"ל הכספים שמואל קולנדר, ועם שני שרי העבודה והרווחה של החברה, אילן סעד ואייל זיידמן, ודנו יחדיו בנושא תקציב החברה לשנת 2007. המסקנות היו מעניינות ובתוך דקות היה ברור. תקציב החברה הוא משחק ילדים, ולכן חיפשו כל דרך אפשרית להכפילה. אל הכתבה. תודה שולה. לקטנו עבורכם מספר תגובות של עובדים עבור התקציב החדש. אני שמח להציג לפניכם את העובדות הקשות. התכוננו לתמונות מזעזעות. ולהמשך המהדורה. אם חשבנו שהשחיתות בספורט דעכה לה, הרי שטעינו. ולאחר השחיתות בכדורגל, גילינו כי מגפת השחיתות בספורט נמשכת וכעת הגיעה אל ליגת הרכיבים שלא מפסיקה להפתיע ובגדול. כן. המצלמה הנסתרת שלנו הצליחה לקלוט תמונות קשות המעידות על דרך ושיטת מחירת הרכיבים בחברת אירו ישראל. בואו ניתן לתמונות לעשות את שלהם. בבקשה. אכן. ברוכים השבים. וכעת לחשיפה של המהדורה. המצלמה הנסתרת שלנו גילתה והצליחה לתפוס תמונות די קשות של אנשים מאחורי הקלעים. אותם אנשים שאחראים על הכנתה והספקתה של הסחורה. רון, הכתב שלך פשוט, אני אומר לך... רגע. תודה. אתה גבר. וכעת שלום. וכעת שלום. וכעת לחשיפה של המהדורה. המצלמה הנסתרת שלנו הצליחה לתפוס תמונות של אנשים מאחורי הקלעים. אותם אנשים שאחראים על הכנתה והספקתה של הסחורה והתקינות של הרכיבים ללקוחות החברה. כפי שתראו, הממצאים היו קשים. ייתכן שמקומם של אותם אנשים לא אמור להיות איתנו, אולי בשלוותה. תשבטו בעצמכם. קשות מאוד הולך להיות. בבקשה שולה. רגע. אכן תמונות קשות. אכן תמונות קשות. בהחלט. אוקיי. משרד הבריאות קובע, פירות הוא הפתרון האידיאלי לשרוד בשוק ההייטק. לכן, גם חברת אירו החליטה לעשות מעשה, ובכל בוקר ובוקר מגיעים פירות טריים לדלפק הקבלה, ואז מתחיל האקשן האמיתי, המרדף אחרי הפירות. Good evening. היות והצטרפו אלינו, לחברה אנשים רבים בתקופה האחרונה, החלטנו ללקט עבורכם מספר תמונות של אותם אנשים. כפי שתראו, התמונות מעידות, אף אחד מהם הוא לא מציע. מן הסתם. חזרתם! וכעת, לחשיפה של המהדורה. המצלמה הנסתרת שלנו הצליחה לתפוס תמונות של אנשים מאחורי הקלעים.
אותם אנשים שאחראים על הכנתה והספקתה של התקינה של רגע, זה מצלם כרגע? כן. שלום. וכעת לחשיפה של המהדורה. צלם, תתרכז! המצלמה הנסתרת. אותם אנשים שאחראים על הכנתה והספקתה של הרכיבים. אני מוחק את התקינה הזה! אוקיי? כמה הזום הזה מפחיד? ורד, אנחנו אחר כך צריכים לעשות המהדורה קלוקלת. המצלמה הנסתרת שלנו, תגידי מה זה? ערב טוב. וכעת לחשיפה של המהדורה. המצלמה הנסתרת שלנו הצליחה לתפוס מספר תמונות של אנשים מאחורי הקלעים. אותם אנשים שאחראים על הכנתה והספקתה של הרכיבים ללקוחות החברה. כפי שתראו, הממצאים היו קשים, וייתכן שמקומם של אותם אנשים אלה אמור להיות במקום אחר. ראו ערך שלוותה. תשפטו בעצמכם. וכעת, לחשיפה של המהדורה. המצלמה הנסתרת שלנו הצליחה לתפוס מספר תמונות של אנשים מאחורי הקלעים. לאור התגובות החריפות שהגיעו על השיר שאמור לייצג אותנו באירוויזיון, פוש דה בוטום של להקת טיפקס, מדינת ישראל שוקלת, ולמען האמת החליטה, לקיים בשנית את תחרות קדם האירוויזיון. גם לחברת אירו ישראל יהיה ייצוג בתחרות זו, והשיר שאמור לייצג אותנו, סגרי. לאור התגובות החריפות שהגיעו על השיר שאמור לייצג אותנו באירוויזיון, פוש דה בוטום של להקת טיפקס, מדינת ישראל החליטה לשקול, למען האמת היא כבר החליטה, לקיים בשנית את תחרות קדם האירוויזיון. גם לחברת אירו ישראל יהיה ייצוג בתחרות זו, והשיר שאמור לייצג את החברה הוא השיר הבא, מעת ביצוע האירון רנים. לא, מחדש, אל תצחקו. לאור התגובות החריפות שהגיעו על השיר... איזה תגובות? חריפות, מחדש. לאור התגובות החריפות שהגיעו על השיר שאמור לייצג אותנו באירוויזיון, פוש דה בוטום של להקת טיפקס, מדינת ישראל החליטה לשקול בשנית לקיים את תחרות קדם האירוויזיון. מה פתאום? החליטה, וואלה, החליטה, נכון. גם לחברת אירו ישראל יהיה ייצוג בתחרות זו, והשיר שאמור לייצג אותנו הוא השיר תנו לי בוקינג, תנו לי בילינג, מאת האירון רנים. לקראת בבוכם, קבלו טעימה קלה מהשיר. נו בבקשה. כל בוקר אני מתעורר בערך שעות 7, רוצה לראות הבילינג, מספרים לא מדהימים, מגיע למשרד, פותח המחשב, ובפרוזדור שומעים את צעד, שוב פעם מתחפן. פתאום מגיע זיידמן. ואיתו גם כמה פעלים, בולע המילים ומוציא מהכלים. סעד שוב חוזר ומסנן לאנשים, צאו החוצה אם לא אקח את הרכבים. תנו לי בוקינג, תנו לי בוקינג, תנו לי בילינג, תנו לי בילינג, תנו לי בילינג, גם! נגמר! בחיים שלי לא השפלתי ככה. זה לא יצא טוב, קרא אותי, הרס אותי. אני מלך את השעה, אני אומר לבית ספור פה זה. אני אומר, מספרים לא מדהימים, איפה היית? שכחת? אמרת, כבר המשכת את זה, לא? כי לא היית. נעשה קאט רק לשיר הזה עוד הפעם, בסדר? ננסה עוד הפעם לעשות את זה. תלמד לשיר. אוי, לא. תודה שויה. בהחלט, תודה. לאור התגובות החריפות שהגיעו על השיר שאמור לייצג אותנו באירוויזיון. כמה חריפות? חריפות מאוד מאוד. שילי. חבל הזמן. פוש דה בוטום, זה שם השיר דרך אגב, של להקת טיפקס, מדינת ישראל החליטה לשקול בשנית לקיים תחרות קדם אירוויזיון. למען האמת היא לא שוקלת, היא החליטה כבר לקיים תחרות קדם אירוויזיון. גם לחברת אירו ישראל יהיה ייצוג בתחרות זו, והשיר שאמור לייצג את החברה הוא השיר תנו לי בוקינג, תנו לי בילינג, בביצוע האירון רנים. קבלו טעימה מהשיר.
נו בבקשה. כל בוקר אני מתעורר בערך שעות 7, רוצה לראות את הבילינג. למה אתה לוקח? תראי כמה אני יכול לייצא את הריטות. מה, משדרים? אני אקח שוארמה, תודה. אוקיי, אנחנו משדרים. לאור התגובות החריפות שהגיעו על השיר שאמור לייצג אותנו באירוויזיון, פוש דה בוטום, לחץ על הכפתור בעברית. כן, של להקת טיפקס, מדינת ישראל החליטה לשקול בשנית לקיים תחרות גם אירוויזיון. למען האמת החליטה כבר. הם די ביטלו את זה, האירוויזיון כן, לא כן, אוקיי. גם לחברת אירו ישראל יהיה ייצוג בתחרות זו, והשיר שאמור לייצג את החברה הוא השיר תנו לי בוקינג, תנו לי בילינג, בביצוענו. ביצוע אירון רנים. קבלו טעימה מהשיר. נו בבקשה. כל בוקר אני מתעורר בערך שעות 7. חדש. אנחנו בשידור. יס. לאור התגובות החריפות שהגיעו על השיר שאמור לייצג אותנו באירוויזיון, פוש דה בוטום, מאת להקת טיפקס, מדינת ישראל החליטה לשקול בשנית לקיים תחרות גם באירוויזיון. למען האמת, רן, הם כבר החליטו, יהיה תחרות. גם לחברת אירו ישראל יהיה ייצוג בתחרות זו, והשיר שאמור לייצג את החברה הוא השיר תנו לי בוקינג, תנו לי בילינג, בביצוענו, ביצוע אירון רנים. קבלו טעימה מהשיר. נו בבקשה. כל בוקר אני מתעורר בערך שעות 7, רוצה לראות את הבילינג, מספרים לא מדהימים. מגיע למשרד, פותח המחשב, ובפרוזדור שומעים את צעד, שוב פעם מתחרפן, פתאום מגיע זיידמן ואיתו גם כמה פיילים. בולע המילים ומוציא מהכלים. סעד שוב חוזר ומסנן לאנשים, צאו החוצה אם לא יתח את הרכבים, ופאולה נו בבקשה. כל בוקר אני מתעורר בערך שעות 7, רוצה לראות את הבילינג, מספרים לא מדהימים. מגיע למשרד, פותח המחשב, ובפרוזדור שומעים את צעד, שוב פעם מתחרפן! פתאום מגיע זיידמן ואיתו גם כמה פיילים. בולע המילים ומוציא מהכלים. צעד שוב חוזר ומסנן לאנשים, צאו החוצה אם לא אקח את הרכבים. תנו לי בולינג, תנו לי בילינג, תנו לי בוקינג, תנו לי בילינג, תנו לי בוקינג ובילינג גם. תנו לי בוקינג, תנו לי בילינג, תנו לי בוקינג ובילינג גם. יס בייבי יס! רן, אני נורא מודה לך על המהדורה. אני גם מודה לך, אני חושב ששכחנו פה איזה דבר מאוד חשוב, ובכל זאת אנחנו צריכים לתת פה איזה תחזית קצרה כמו כל... תחרות שוק הרכיבים, בהחלט, אתה צודק. אוקיי, מאחורינו למען האמת נמצאת המפה סינופטית של החברה. כן. מה אנחנו רואים פה בעצם? מה זו הזרימה הזו שיש פה כרגע? זו זרימה סינופטית שמגיעה הישר מהפאב של אינטל, עוברת דרך, אני לא יודע מה אני רוצה להגיד, רן, האמת היא, אבל אתה יכול לזרום... שקל כלשהו? אוקיי, שקל כלשהו, ברומטרי, אין ספק, התמקם איפשהו לכיוון ST, פלדשייד, משהו באזור הזה, ומהקטע הדרומי, שים לב, דרום הארץ, מגיע איזשהו משב רוח ענק מכיוון הפמקו. אנחנו רואים פה זרימה כרגע לכיוון ישראל, אנחנו מדברים פה על מעצמה גדולה שפשוט מתקרבת אלינו מכל הכיוונים. תראו, יש פה גם איזו תנועה מסוימת. מעגלית. הכל בעצם בא לכיוון שלנו. אנחנו מדברים פה על תחזית לשנת 2007 חמה ביותר. זאת אומרת שאנחנו מדברים על נקודות שחורות, זאת אומרת... זה אמור להיות משהו בסגנון של אירו-הוריקן. אירו-הוריקן. אני צודק. אתה צודק לגמרי, זו בדיוק המילה שרציתי למצוא. אירו-הוריקן זה נשמע הגיוני לגמרי. כאשר כולם, מה שנקרא, משפיעים עלינו. כל נושא הפמקו, הפסיב, האלקטרומכניקה, מה שאתה רק רוצה, כל נושא... תודה לכם. אני חושב שסיימנו בעצם את המהדורה, רן, נכון? הסובלנות שלכם בהחלט שווה כל ערך, וחיכיתם והיה מאוד קשה. גם הסיום. לא, עדיין לא סיום, למען האמת. מה נשארנו בעצם? מה נושא תחזית מזג רכיבים? אם כבר אתה מדבר על תחזית... כן, האמת שנהיה פה חם באולפן הזה. פעם קצת התבשלנו. תנו לי קצת במוזיקה, שולה, להתלבש חזרה. דרך אגב, נמצאת מאחורינו נשאר המפה הסינופטית, כבר הביאו לנו אותה, אוקיי, כן. מה אנחנו רואים פה בעצם? אני רואה פה איזה תנועה מסוימת, אני לא יודע בדיוק איך... תראה, מה שאנחנו רואים פה זה בעצם את נושא
אנחנו רואים פה בעצם סופה ענקית, סופת אוריקן אירו, שאמורה להגיע בעצם איפשהו בשעות הקרובות לחברה. אתה מדבר על האמבדד המוכר שאנחנו מכירים כבר? יש פה איזשהו משאב אמבדדי, אין ספק, בהחלט רואים אותו טוב. וכל הברקים כל הברקים האלה מביאים איתם את כל נושא הפמקו, שים לב, כל הפמקו מגיע איתם מצד ימין, אבל שים לב איפה התמקם פה נושא הסמיקונדקטור. הסמיקונדקטור פשוט יושב עלינו, יש למעלינו עננה ענקית שיושבת עלינו ומרידה עלינו גשם של סמיקונדקטור. אין ספק, הולך להיות חם השנה הזו. אני חייב לציין שכל הסיפור הזה נשמע מצוץ מהאצבע, אבל אני שמח שאנחנו בהחלט מבינים שהתחזית פה היא נשארת טובה ל-2007. בהחלט כן, אני חושב שכל אחד שרוצה לדעת בכל רגע הוא רגע מה הולך להיות מזג האוויר מחר, מחרתיים, בעוד שבוע, בעוד חצי שנה, תמיד יוכל לזכור את השם אירו ישראל, להיכנס ל-www.aero.israel.co.il, הוא לא ילך לאיבוד, ואתה נראה ממש טוב, רן. אני מודה לכם, אני מודה לך. כל טוב, והמון המון תודה על ה... היה לי לעונג להגיש לך למהדורה. היה כיף. היה ונגמר. יש? אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים. אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים ומזמינים אומנים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. כוכב נולד ולרקוד עם כוכבים, ששום דבר, כי אתם יותר גדולים. אז בואו נפסיקו לדבר שטויות, ועל הבמה אתם תתחילו לעלות. אז מספיק עם רכיבים, קיבינימט, הלך עליי, פאק. אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים ומזמינים אומנים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. כוכב נולד ולרקוד עם כוכבים, זה שום דבר, כי אתם יותר גדולים. אז בואו נפסיקו לדבר שטויות, ועל הבמה אתם תתחילו לעלות. אז מספיק עם רכיבים, תקציבים ועצבים, בואו נתחיל לשבור את הכלים. אז אתם מצדכם תהיו כלילים, ובסוף תגידו, היה מדהים! אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים ומזמינים אומנים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. כוכב נולד ולרקוד עם כוכבים, זה שום דבר, כי אתם יותר גדולים. הערב הזה אתם לא תאמינו, ובסופו תראו כמה כוכבים גילינו. אז בואו נפסיקו לדבר שטויות, ועל הבמה תתחילו לעלות הצגות, משחקים וגם מסיבות. העיקר שקיבילים מה... אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים ומזמינים אומנים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. כוכב נולד ולרקוד עם כוכבים, זה שום דבר, כי אתם יותר גדולים. הערב הזה אתם לא תאמינו, ובסופו תראו כמה כוכבים גילינו. אז בואו נפסיקו לדבר שטויות, ועל הבמה תתחילו לעלות. אז מספיק עם דיבורים, תקציבים ורכיבים, בואו נתחיל ולשבור את הכלים. אז אתם מצדכם בואו תהיו וכלילים, בסופו תגידו, היה מדהים. אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים ומזמינים אומנים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. כוכב נולד ולרקוד עם כוכב... שלך. מצולם? אוקיי, בייבי. אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים ומזמינים אומנים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. כוכב נולד ולרקוד עם כוכבים, זה שום דבר, כי אתם יותר גדולים. הערב הזה אתם לא תאמינו, ובסופו תראו כמה כוכבים גילינו. אז בואו נפסיקו לדבר שטויות, ועל הבמה תתחילו לעלות. אז מספיק עם רכיבים, תקציבים ועצבים, בואו נתחיל לשבור את הכלים. אז אתם מצדכם בואו ותהיו כלילים, ובסוף תגידו, היה מדהים. אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים ומזמינים אומנים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. כוכב נולד ולרקוד עם כוכבים, זה שום דבר, כי אתם יותר גדולים. הערב הזה אתם לא תאמינו כמה כוכבים אנחנו גילינו. אז בואו נפסיקו לדבר שטויות, ועל הבמה תתחילו לעלות. אז מספיק עם רכיבים, תקציבים ועצבים, בואו ונתחיל לשבור את הכלים! אהלן חברות, אהלן חברים. הערב הזה אתם לא מאמינים, לא מחפשים ומזמינים אומנים, כי הערב הזה אתם הכוכבים. כוכב נולד ולרקוד עם כוכבים, זה שום דבר, כי אתם יותר גדולים. הערב הזה לא תאמינו, כי בסופו תגידו כמה כוכבים גילינו. אז בואו נפסיקו לדבר שטויות, ועל הבמה תתחילו לעלות. אז מספיק עם רכיבים, תקציבים ועצבים, בואו נתחיל לשבור את הכלים! זה משהו אחר, רייקו. נו מה פה פירות? מה פירות? הייטק רוצה פירות משהו טוב, היא פירות משהו מעולה.
בסדר? ganze Zeit? ganze Zeit. Sein geht. Sein geht. Soll seine Banane mit der Mandarina. Mandarina, Banana, הכל, קלימנטינה, מה שתביא. אוקיי. אני אחזיק לך עוד, אני אחזיק עוד. לא, שיהיה לי כל קושי. אל תרגיע אותו, פשוט, אחי. לא תרגיע לו. כמה עניינים, אחי. הגיע פירות בהייטק, פירות מעולה, בבקשה. הכל, הכל. מי רוצה לקחת זה בלי כסף. רון, תפסיק עם זה, נו. רוצה ככה. הגיע פירות בבקשה, פירות הגיע. פירות הגיע. פירות הגיע. פירות. ארי מצטל שלך איתי, בוא. פירות הגיע, בבקשה. מה קרה? למה הוא מצלם? הולך בו קיול, אומר... משיגה לקור. ככה נקרא שם. במקום לעבוד, הוא הולך ספצירה. הגיע פירות בבקשה. Лена, здравствуйте, что-то вас не видно уже. 2 недели я вас не вижу. Ну, это я не понимаю. Я прихожу, вас нет, я прихожу, вас нет. פירות הגיע, בבקשה. פירות, בבקשה, פירות מעולה. פירות הגיע. הגיע פירות, בבקשה. פירות הגיע. גילי, בבקשה, פירות הגיע. הגיע פירות, בבקשה. יש בננה יש, אתה אוהב בננה, אני יודע. רחמי לא אוכל בכלל פירות. ganze Zeit הבננה. לא, רחמי לא אוכל בכלל. לא אוכל פירות. זהו, ככה מדבר. ביי, יום טוב כולם. הגיע פירות בבקשה. פירות הגיע. פירות הגיע. אתה מכיר? זה איסה. איסה לא אוכל פירות. הרליב הפירות? לא, לא אוהב פירות. שוקי? שוקי גם לא אוכל פירות. גורנישט? רק אוהב עבודה, זהו. ביי, יום טוב כולם. בסדר? רגע, בוא רגע, קחו פירות, בבקשה, פירות. פירות בבקשה. לא, רונית, סליחה מותק, היה לי פה... רונצ'וק, תפסיק עם זה. רון, תעזוב, נו, אתה מצלם לנה. מה אתה עושה? זהו, ביקשו סרט לעשות, זה לא בדיחה. אז תקרי בננה. בואי, אני לא אביא אותה. קשה מאוד היום לשרוד בשוק ההייטק ללא תזונה בריאה ואוכל נכון. לפני שהגיעו פירות כתומות והיפות האלו אלינו למשרד, היינו נראים כך. והיום אנחנו נראים כמו שאתם רואים, בריאים, שלמים, מרוצים, ומה שהכי חשוב, הפירות שאנחנו מקבלים הם טובים, הנה, מה יש לך ביד? איזה כיף פה, פירות באירו. כל יום מחדש, הכל טרי. הכל טרי, הכל טוב. תראה, איזה יופי. כן. כן. רגע, הסכמת שנצלם. זה יצא בטוב לב, אבל לא יפה. אנחנו כולנו חברה אחת. מה זה? אבל ירון, מה, אתה נעלם ממנו? לא, לא נעלם. ירון, האחרים יעלבו, כי אנחנו כולנו חברה. חס וחלילה, אני לא... יפה. מה? לא, אני לא... ניי. מה קורה, דן? הכל בסדר? זה מה שאתה מתעסק, אה? רגע, מישהו צריך לעשות את זה. אדון רן, יחד עם יובל, איך עושים את זה? בסוף היום. כשאני עצבנית. ההפך. מאוד. לא. כן. תשים הפרצוף, כן, בדיוק. לא, אל תצלם אותי. לפחות שאני אראה אינטליגנטית, לא רק סתם בלונדינית. בבקשה להכין את האסטרטגיה השנתית ל-2007. רגע, יוסי פה? זה הדבר כזה. אני בחיים לא הייתי שורד בשוק ההייטק אם לא הסלסלה הפירותית שלי כל יום, אם לא הסלסלה כל יום. אתה מצלם? כן, צלם. אני בחיים לא הייתי שורד פה באירו, לולא סלסלת פירות, לפחות 2-3 פעמים בשבוע.
שיהיה לך בתיאבון. יש. ביום רק באחרתו. בן כמה מחר אנחנו? הלו. כן. בן כמה קוראים מחר? עכשיו אדון דן ונורי אוכל פירות. אני בלי פירות לא מתחילה את הבוקר. אני לא הייתי עובדת פה בלי פירות כל יום. אני בלי הפירות של מולכו לא הייתי מתחילה את הבוקר. הייתם רואים זירו הזמנות. שנייה, אני רוצה לראות משהו. הלו. זה לא רק הקרע, שתביני, זה אומר שם גימום חלק, יש שם גימום. הכל ביחד נעצר הרבה. יש לך בנוקיה regular phone. No, these are things that my daughters have. I'm from the old generation. I'm 48 from the old generation. אלכס לא עונה, לא הולך גם. אז יביאו, שהיא חייבת לתת תשובות. רגע, הוא דיבר עם מירה? אבל איפה כאן המקץ? לא יכולה, מי שייתן לי. זה מתועד, זה אי אפשר לעשות... למה שמת את זה פה? אני שמתי את זה פה. אני עם הקוקו של ההודים. תראי, ורד, את מתה! ורד, איפה היא אותה? קח מפה זה, למה את מדברת שטות? אם אני אכנס לתוך המתים לנו? יס. יס? ככה נשיקה. לא, אני בוחר. אל תדאג, יהיה גם מוזיקה ברקע, אז לא ישמעו את הדיבורים. מוזיקה ברקע, טוב. כן, כן, כן. שידעו שאני לוקח, היה צריך להיות פה הרבה, הייתי לוקח הרבה. זה מה שאתה לוקח בערך ביום. שאני לוקח כל יום, אני לוקח... תחבק את זה ותלך, תחבק את זה ותלך. מה זה הדבר הזה? ככה פה. לא, אבל את רוצה... לא, אני לא רוצה... וגם אני אוכל אחד. נו, כך, הנה. נוסף על זה, אני גם אוכל. משה, אתה נראה, אני מתה. נו. אתה עומד עליי, תגיד לי. זהו, הנה, יאללה. לא תרימו הפירות האלה. תן לה נשיקה. למצלמה, תגיד שלום. רומן עם פירות? זה לפרידריך. זה לפרידריך? למי אתה מצלם? זה כרגע לפרידריך, אתה יודע מה? סטיבן? וואי. סטיבן? היי. מה אתה מתמחר, סטיבן? אני מתמחר פה על שוקולד, האמת. תעשי פרצוף כועס ותנתקי את הטלפון. תרימי את זה, תעשי פרצוף כועס. מספיק עצבני? זה היה עצבני מאוד. זה ממש. אורי. מה, את מסתתרת ממני? מה זה שלך, רינת? 432 עלי. לא, כן אלי. מה אתה אומר? תעשה לי טובה, אל תקשקש על מחירים ואל תבלבל לי את מה שאין לי ויש לך ותזמין ותשחרר משהו כי אם לא מפטרים אותי מחר. נו, חוץ מזה אני בלונדינית. אוקיי? יאללה, ביי, אוהבת. היפים האלה זה לא שמים. לא, שום דבר אחר. אנחנו רוצים את פרצופים אבל. אני לא רוצה פרצופים. קרן, מה את עושה בקטנה? יאללה, תחפפו. שלום, יש ישיבה. מצבם של הבנות באירו רע מאוד. וואו. בוא נעמיד.